טוב. מה? אם את יכולה, כן. טוב, אז קודם כל, אני תמיד מסתכלת על דברים אחרת. זה לא בא מפרקטי, כי אני עובדת עכשיו בבית, אחרי שעברתי ניתוח, וזה מאוד לא נוח לי. החתולות גונבות לי את המכחולים הכי יקרים, יש להם עין טובה, שופכות לי דברים וזה. מה שקורה, אסור לי לעבוד על דיקטים, שזה לא בא מהמעוקצה, זה בא מהטקסטורה, מהגולמיות. אני אוהבת דברים גולמיים שאני יכולה ללכת או עם הטקסטורה או נגדה. ורציתי להתנסות ביותר גדול, שהייתה התערוכה שעצרת של המלאכים, שזה עוד יותר גדול מזה, 3.20 על 2.80, אוקיי? עכשיו, הבד שהוא לא מתוח, זה חלק מהפרימות שלי. זה לא כי קל לגלגל או נוח. אני לא באה בכלל מהעולם הפרקטי, אולי כי אימא שלי הייתה פרקטית להגעיל, אז אני הייתי צריכה להמציא דברים אחרים. אני אוהבת את המפגש של החומרים. קודם כל, העבודות שהן לא ממוסגרות ולא מתוחות, זה חלק, אני קוראת לזה להוציא את הבטנה החוצה, אוקיי? זה חלק מכתב היד שלי. והנזילות שאנשים חושבים, נורא קל, לוקחים מכחול, מברשת. לא, צריך לדעת איפה, כמה, למה, מה על יד מה. הערבה הבוכייה בעצם זה תהליך לגמרי אחר מכל העבודות שלי, כי אני תמיד חושפת. אני קוראת לזה, אני מניחה את הקרביים על שולחן העבודה. זה הסדרה היחידה שהתהליך הוא כמו עירוי דם, שאני מסתירה פה דברים. מסתתרים פה סודות, שקרים בבית שגדלתי, שלא נחגגו לי אף פעם ימי הולדת. יש מעליי 2 זכרים, אני בכוונה אומרת את זה ככה. אני הקטנה והמאוד לא מפונקת. הבטחות שלא קוימו, כל מיני מן הברון מינכאוזן כזה, אבל בגרסה מאוד רעה. בכל העבודות שלי לאורך השנים יש איזשהו אלמנט של סירה, כן? משהו שיכול לשוט במרחב. הסירה הזאת תמיד שמרה עליי, לקחה אותי למחוזות אחרים. הדמיון תמיד שמר עליי. יש אנשים שגדלים בבית עם גזר, אני גדלתי רק עם מקל. בצורה מאוד מוזרה, אני חייבת תודה לאמא שלי שהיא תחזרה אליי 50 שנה, כי איכשהו, בצורה סרקסטית, אני זריזה בחשיבה, קואורדינציה, כדי להקדים אותה, להישאר בחיים. הייתי צריכה תמיד להקדים אותה ולפתח מי מכם שיודע קצת אנגלית, זה נקרא devious mind, כדי לשרוד אותה, כן? החלקים היותר נעימים שהיו, אבא שלי שבנה ב10 אצבעות את קולנוע פאר, שהיה מוסד, מותג בתל אביב, מי קרא את שניצר, כל סרט היה מאסטרפיס. את הסרטים, הייתי ילדה קטנה, וכמו סינימה פרדיסו, אבל בגרסת מציאות, היינו הולכים להקרנות פרטיות, והיו לאבא שלי, אני רציתי להיות וטרינרית, עוד לא ידעתי שאני אהיה אמנית, כי אני מצילה בעלי חיים מגיל 5. היו לו ידיים מדהימות, עם ציפורניים, עם מדרגות מזעריות, עולות ויורדות, ואני לא יודעת לחכות את האריזה, אבל אם אני עוצמת עיניים, אני יכולה להרגיש אותה. ובחרנו תמיד סרטים ביחד, והשם שנתנו לא היה כמו הישראלי המצוי בתרגום סימולטני, אלא כהלך הרוח של הסרט. הרבה שנים הייתי בים, שזה גם היה מין סוג של הצלה, שחקתי מתקות, שחיתי, המצאתי שחייה שאין שחייה כזאת, שחיית דולפין, יש פרפר, אין דולפין. לא הצליחו לחכות אותי.
וגם אהבתי לבנות ארמון, זה כמו סטלגמיטים וסטלקטיטים. צדתי דגים עם כף היד ובסוף היום שחררתי. יש בעבודות האלה, זה נכון מה שאריה אמר, יש פה גם בכלל בעץ, אני אוהבת עצים מעניינים, כן, הערבה, הבוכייה, כמו שיש לי בעלי חיים חכמים. אני לא אוהבת את החתולים האלה שאתה דורך עליהם והם אומרים סליחה, כן, הפוך. יש פה גם כאב, אבל אני עושה תהליך ועדיין, מגיל 7.5, לא יודעת איך, לא היה קשר משפחתי ומכון אדלר, ומי הייתה היועצת בבית ספר, זה מכוערת עם פאות ושפם, לא בדיוק הייתה כתובת. אז אני תמיד בדקתי דברים פנימה, ואת ההערות הדסטרוקטיביות והניסיונות לצמצום שלא צלחו, לקחתי תמיד לבישול פנימי. כך גידלתי את שתי הבנות שלי, כך אני באומנות, כך אני מקשיבה למוזיקה, ואני גם משוחחת עם הבעלי חיים שלי. את העבודות אני בודקת לאורך זמן, פורסת אחד על יד השני, הפוך על הרצפה, וכל עוד האינדיקציה שלי זה שאם זה חזק לי למשך תקופה ארוכה, אז זה אומר, עשית, אורית, שיחקת אותה. קשה להיות אמן, עוד יותר אמנית, זה חיים במאבק כל הזמן, אבל מי שיש לו ב-DNA את התשוקה הזאת, אז זה המקצוע בשבילו. יש את הספר שכתבתי, אוטוביוגרפי, שמי שירצה לרכוש, זה בעצם מהדורה מורחבת ומפורטת לסדרה. הספר נקרא תולשת לישות מדביקה, אז מוזמנים, יש פה עותק לדפדוף, ויש לי את הקרטון מי שירצה לקנות. זהו, אני אוהבת שהתלייה גבוהה, זה נותן לזה איזה, איך אומרים בעברית, distinguish. כן, זה גם כן כמו קתדרלה, כמו כן. זה משהו שאתה מסתכל על זה ולא נמוך על הראש. כן, מאחר והן עבודות גדולות, אז קודם כל צריך ללכת הרבה אחורה, ומי שרוצה לראות, ללקט עוד פרטים, צריך להתקרב. זאת אומרת, זה כל הזמן, זה כמו תהליך העבודה שלי, קדימה ואחורה, קדימה ואחורה. זהו, אם יש שאלות, תרופות. השאלה שמתבקשת זה כמה זה עולה? הכל מתחיל ונגמר בכסף. לא. זה כשהכסף בכיס, שם זה נגמר. לא מתחיל ונגמר בכסף, אבל בכיס. כמה זמן את עובדת על כל ציור, או בכלל התערוכה? אז זה תמיד שואלים אותי. אז זהו, הבישול שלי, אני קוראת לזה בישול פנימי ארוך, הוא בתוך הקרביים, הוא בבטן. אני יכולה להוציא, אני ויתרתי על שתי עבודות, כי אין מספיק קירות, ולא אריה ולא אני אוהבים לדחוס. אני יכולה להוציא סדרה כזאת בחודש, חודשיים, אבל אני מבשלת אותה לפעמים 2-3 בתוך הבטן שלי. כן? היום בבית פחות נוח לי, כשהיה לי הסטודיו, יכולתי לפרוס במסדרון, על הקיר, וכאילו להסתכל, יש לי את זה, יש לי את זה, ולהבין מה קורה. היום פחות נוח לי, אבל זה מה יש. אבל אני לא מוותרת על הגודל. אז אלה פיגמנטים אקריליק. אני עושה אמולסיות תעשייתיות, כי אי אפשר לעבוד על גודל כזה מהשפורפרת, זה לא... אז אני עושה. יש פה גם מיקסט מידיה שיש גם, יש פה רישום שלי של מודל, אני גם רשמת. יש פה חלקי קולאז', יש פה עבודה עם מסקן טייפ, יש באמת את הכיסוי וההסתרה. ואני מאוד מתרגשת עד היום שאני אמנית, אני קמה בבוקר ואומרת, וואלה אורית, את אמנית, כאילו זה כל פעם מחדש מתעורר אצלי, ובאמת צריך להיות עם המון פשן כדי
להישאר בתחום הזה. אני גם בונה עם צעירים תיקי עבודות לאקדמיה. כשאת ניגשת לקנבס, את באה איזשהו לימוד בראש? משהו מאוד כללי. שזה ספונטני יש לי איזה רעיון כללי, מי שיודע בדיוק הוא לא אומן. זה תמיד סכום החלקים. כן. בגדול. למשל, הערבה, גידלתי שפלרה, שאפילו שלא השקעתי אותה, הכפות שלה נופלות. אני אוהבת את הפורטולקות, את הפרחים, כי הגיבול הוא לא כזה. הגיבול הוא כזה, אני אוהבת את זה. כן, זה משהו עם אישיות אחרת. הנחש שאני מגדלת, אין לי יחסים איתו. אני ראיתי את הספר שהוא ארסי, לא? מה? הוא לא ארסי? לא. בכנסת יש את הארסיים, אצלי לא. זה נכון. רציתי לשאול את הכל השאלה של שי. אני רואה, לפחות מה שמוצג פה, נורא דומיננטי הצבע הירוק. כי זה הערבה הבוכייה. אוקיי, אז השאלה הירוק גם אגב בצ'קרות מסמל את הלב. כן? עכשיו זה דברים שתוך כדי שאני עושה, שאני באמת עובדת מפה, אני לא באותו רגע, אין הסבר, זה לא לוגיקה, כן, אחד ועוד אחד, זה. אבל תוך כדי עבודה אני פתאום מבינה למה בחרתי, כן, את הדברים האלה. השאלה אם בגוף פוזות את הארוחה בגלריה, עבדת, לדעת שזה הולך להיות סדרה שתופיע ביחד, או שמכל מיני זמנים... לא, אני עובדת על סדרה אחת בזמן אחד, אני לא עושה... יש לי סדרות של 50 עבודות, אין מקום, זה צריך ללכת למוזיאון. אני עכשיו בפגישות עם האוצרות, שקצת עם האף למעלה. גם עבודות מאוד גדולות, והתחלתי תוך כדי שנתת לי את התאריך, סדרה חדשה, עוד יותר עבודות גדולות, שאין לי מקום. אבל אני לא יכולה לוותר, אי אפשר שאתה עובד גדול, אתה לא יכול לחזור אחורה לקטן. אין אופציה כזאת, שנקראת חלום חיוור. תמיד יש לי נרטיב, זה בא אצלי ביחד, כן? כשאני שוכבת בלילה במיטה, ויש את הגלי אלפא, כמו ג'יי קיי רולינג, שקיבלה את הארי פוטר בתקשור, השורות באות אליי, ואצלי, בגלל שאני אמנית, זה בא שורות ואימג', שורות ואימג'. יש לי מחברת על יד המיטה, אז לא שאני מבינה מה אני כותבת, כי בלי המשקפיים ובחושך, אבל מספיק שאני מזהה מילה אחת, וממנה אני יודעת לאן אני יכולה להתפתח. דיברת מקודם על החומר כאן, למעלה. כן. תמונה מצד ימין, אמרת משהו על החומר. נכון. קודם כל אני אגלה לכם, אני מסניפה חומרים מגיל קטן. זה התחיל מזה שצחצחתי לאבא שלי היקה את הנעליים. וחברות אמרו לי, זה משפיל, אמרתי, לא. ויש לי עד היום קופסה כזאת של הקיווי. זפת, זה זפת של כבישים. אני את הבוקר מתחילה עם ג'ריקן נפט. אני לא נהיית מסטולית, זה לא, כן. אני פשוט אוהבת את הריח. אז חיפשתי 6 שנים, לקח לי למצוא איפה קונים נפט. לא מוכרים נפט, מוכרים רק סולר. אבל החומר הנכון לעבוד איתו עם זפת זה נפט. 6 שנים לקח לי עד שמישהו אמר, אני אגיד לך, אמרתי, איפה היית? אז אני גם מסניפה לקים, נפטה, דלק, ורניש וטינרים. כן, זה ככה אני מתחילה את היום. אז יש פה, אם שמתם לב, יש לי תמיד את החלק של המסה ואת החלק הפיוטי. יש בי גם את כמו בפיוט, כן, מין רמזים. זה דיוקן שלי, אפרופו הסודות והשקרים והבטחות שלא קוימו. דיוקן שלי מול מראה בכוונה מדולל, ואת האות קין הפכתי לפרחים. בכל הזדמנות שהייתה לי כדי לשמור עליי כילדה קטנה, מול, אף פעם לא היה בשבילי מישהו שיהיה סנגור שלי, שיגן עליי, הבנתי את זה בגיל צעיר, אז עשיתי לי זר לראש,
וככה עודדתי את עצמי. והסירה שהייתי שטה איתה למחוזות אחרים. הערבה בעצם היא גם מסתירה וגם מגלה. אני אוהבת את העצים המיוחדים האלה, כמו מי מכם מכיר את העץ השיקור, שיש את הקוצים, כי זה נראה כמו בקבוק. בגלל זה קוראים לזה בקבוק יין, העץ השיקור. כן? איזה יום שאני גרה ביפו, אז איזה דביל שפך שמן על הכביש, והחלקתי, וואי, לא האמנתי כמה מהר המדרכה מגיעה לפרצוף שלי. היד שלי הזאת הייתה אחרי ניתוח, שמעתי את גלגלי המוח, בלמתי עם היד הזאת, הצלחתי טיפה לשפשף את הסנטר. שכחתי מה רציתי להגיד. נכון, אבל לא, אבל למה זה? לא זוכרת. לא, החלקתי, לא, רציתי לחבר את זה לעוד משהו. לא זוכרת. זהו, קשה מאוד בארץ להיות אמן. אחד התחומים... קשה מאוד להיות בארץ. מה? כל אחת מהמילים נכונות. קשה להיות כן. לא, אני אגיד לך, אני חייתי בלונדון 4 שנים. שם יש יותר הבנה וזיקה ורספקט. יושב האוצר שהוא לא מורם מעם, ומתייעצים, כולם, יש באמת הקשבה ועזרה הדדית. פה, עולם האומנות הוא קצת עולם של סוציומטים, כי הביצה קטנה. זה... לצערי, אני אוסיף עוד משפט אחד. הבת שלי קוראת לי דון קישוט. לא ידעתי שהמוזיאון גם לא ממש מקום נקי. אז הבת שלי אמרה לי, איפה את חיה? אמרתי, רציתי להאמין שמחול, תיאטרון, קולנוע ואומנות ומוזיאון נקי. אמרה לי, לא. אז עכשיו אני לא באה לא מחנפנות, ואני לא באה עם פוליטיקה ואין לי לשון ארוכה. אני באה, as I am, יש לי 3 סדרות לגמרי מוזיאליות, אני במסעים ומתנים כרגע. לצערי, האוצרות משמרות היטב את ההיררכיה הגברית. אני רואה את זה כבר הרבה שנים. אם יבוא גבר, חרא של אומנות, היא תיקח אותו, היא לא תיקח אותי. ואני נלחמת בזה כי אכפת לי. כן? תמיד אומרים לי, למה אכפת לך? אני אומרת, אכפת לי. אני בן אדם שאכפת לו. זהו, אם יש עוד שאלות... כיף. הסתפרת. מעניין אותי אם אני אולי קצת סיטואציה ב5 שלך, בעצם מציירת הרבה, מניחה כל חייך, אבל מבחינת פרנסה. פרנסה אני בונה תיקי עבודות עם נוער, בני נוער שרוצים להתקבל לטלמה ילין, והתיק עבודות הוא טוטלי. אני לא אומרת, ילד בן 14, יאללה, נעשה עליו קופה ולא מעניין. מעניין. אני גם לפני המבחנים שלהם, לי נתפס אגב. זה רמת המעורבות שלי. אחר כך הם חוזרים אליי כפרויקט י"ב, שמקבלים עליו ציון לא ממני, ואני גם אומרת, אני בן אדם מאוד הוגן. יכול להיות שתקבלו 0, אבל הזמנתי אתכם למסע מרתק, שממנו יש רק הסתכלות קדימה. ואחר כך מי שרוצה להתקבל, האמת שכל החבורה שעבדה איתי, טרום סטודנטים, קבלו בצלל, היט, שינקר, זה חצי מאפיה שלי, קופר יוניון, SVA, מאוד טוטלית. אני אפילו עושה איתם סימולציה, כן? כי הצעירים היום זה כאילו, סבבה, סבבי בבי. זה בערך הטרמינולוגיה. אז אני אומרת, אי אפשר לעמוד ככה מול ועדה. היי, ראית? נפל טוב. מאיפה אתם מכירות?
אז אתם גם מוזמנים, מי שרוצה לקנות את הספר וגם לכתוב לי בסקצ'בוק. זוכרת מאיפה אנחנו מכירות? חד משמעית. מאיפה? אז מתחיל, מהפילאטיס. יפה. ואחר כך מהרחוב. יפה. חשבתי שאני אעשה לך wrong answer. ממש לא תנסים פעם. עוד שאלה. אורית, יש לך אייפון? מה יש לך? אנדרואיד.